תבדוק ש... לפני כשנה קיבלתי טלפון מאביחי, אביחי תתקן אותי אם אני טועה, אבל בערך לפני כשנה קיבלתי טלפון מאביחי על הרצון להוציא ספר על דור תש"ח, והאם בית ספר שדה רוצה לקחת חלק בעניין. הטלפון לא הפתיע אותי, לא מעצם העובדה שאביחי חייב להוציא ספר, ולא מעצם העובדה, מעצם הפנייה של אביחי לבית ספר שדה, המקום בו אביחי החל ועיצב את דרכו בעולם ההדרכה והיחס שלו לדור תש"ח. תשובתי המיידית הייתה חיובית. אני חושב שהספר שיצא הוא מתנה גדולה לקוראים לדור תש"ח, וכן גם לאביחי שהביא את היצירה שלו לכדי שלמות. הערב הזה מוקדש לדור תש"ח, אך הוא גם אמירת תודה לאביחי שבמשך כל השנים ממשיך ללוות את המקום ורואה את עצמו כחלק מהמקום גם אחרי שנים רבות, בדיוק כמו בוגרים נוספים. אני מזמין את אביחי לספר על ידיעתו של הספר. אביחי, בבקשה. שלום לכולם, באמת מאוד מרגש, מאוד מרגש. נתחיל בזה שזה לא תוכנית חיים שכאלה, כלומר אני לא הנושא, אני באמת לא הנושא. יש לנו שתי דמויות שמכבדים אותנו כאן בנוכחותם, והם הנושא, ולא אני. אני אזכיר אותם ברשותכם, בצורה, להסביר מה הם עושים כאן, ולמה הם חשובים לנו. אז אחד זה יצחק פרידלנדר, שהוא יושב בצניעות, ושאלתי אותו אם אתה רוצה, אל תכעס עליי, שאלתי אותו, אתה רוצה לומר משהו? הוא אמר, לא, אין לי מה לומר. יצחק פרידלנדר, בצורה מאוד פשוטה, אני אעשה, אשים את הדברים על השולחן, בצורה מאוד עבור הקורא, עבור המאזין. יצחק פרידלנדר היה הרץ ממם, קשר בשפה שלנו, של אריק שרון בלטרון. הוא גר בפתח תקווה, וכל השנים היה נגר, עשה עבודות מאוד מיוחדות, וכשבאתי לראיין אותו, גם בסיפור ובמקרה שאני אספר לו עוד רגע, אז הוא לא כל כך הבין למה אני מתרגש, והוא סיפר את הסיפור שלו ואריק שרון, ולאט לאט כל הסיפור שלו ואריק שרון התחבר למקורות שאני מכיר, ולמרות שעברו אז 71 שנה, הוא דייק, כלומר, הוא אמר דברים נכונים, והוא אמר ככה, וזה הגיע מכאן, והוא נפל בשבי הירדני, שזה לא דבר של מה בכך, כי זה אחד מחמש הפעמים שהוא נפל בשבי. יצחק פרידלנדר שיושב איתנו כאן, חמש פעמים ישב בשבי, והוא חלק מאוד משמעותי מזה שאנחנו כאן בתוך המדינה שלנו. ואת הסיפור הזה אני חושב שזה מה שרציתי שהדור הבא יכיר, ואני אסביר עוד רגע מה קרה בתהליך. אז תודה יצחק שאתה מכבד אותנו בנוכחותך. נמצא אותנו כאן פרופסור מיכה מיכאלי. פרופסור מיכה מיכאלי, אני לא יודע איך אומרים את זה, אבל זה משהו בכלכלה, תכעס עליי שאני לא זוכר איך בדיוק אומרים את זה, בעל שם עולמי. מיכה מיכאלי היה ממם בפלמ"ח, קצין בפלמ"ח, השתתף בליווי שיירות, השתתף בחילוץ שיירות, היה קצין מקלעים, היה חלק משמעותי משיירת נבי דניאל. ואני אומר משהו שאולי הייתי צריך לסיים עם זה, אבל מיכה מיכאלי נשאר איתנו כאן עוד הרבה מאוד שנים, הוא לא הולך לשום מקום. וכשישבנו באוניברסיטה, לפני שנה וחצי, שנתיים, ישבנו באוניברסיטה, אז אילון, שבנו שנמצא כאן בקהל, התפרץ ואמר, אני רוצה לומר משהו, והוא אמר, תוך כדי שיחה, שאבא, כך הוא אמר, אבא ביקש ממני שבבוא יומי, נכון אילון, בבוא יומי, כן, יש לנו עוד הרבה שנים כאן, מיכה, לא הולכים לשום מקום, אבל בבוא יומי אני רוצה שיכתבו על המצבה שלי, הייתי פלמחניק. וכשישבנו, ישבתי בחדר יחד עם בוגרות בית ספר שדה, במשרד, באוניברסיטה, ובאמת רעדו לנו הרגליים, כי יושב כאן איתנו בחדר פרופסור מאוד מאוד בכיר בתחומו, בתחום הכלכלה, מה שזה, והייתי פלמחניק, וכל השנים הייתי פלמחניק, מיכה מיכאלי סוחב איתו כדור ברגל, וכששאלנו אותו, זה לא מפריע, אז אמר מיכה, אני לא יודע,
אני לא מפריע לו והוא לא מפריע לי הכדור, אני לא מפריע לו והוא לא מפריע לי, אז אתם גיבורי האירוע, אחד מ-17 לוחמים שנמצאים בספר. מטבע הדברים היה מאוד קשה, אתם יודעים מה זה, היה מאוד קשה לגייס, להביא לכאן את הלוחמים, לוחמים שלנו מהספר. מתוך 17 לוחמים, רק 11 איתנו, מתוך 11 שאיתנו, אתם מבינים שבודדים שיכולים להגיע לכאן באופן פיזי, ויש כאלה שיכולים להגיע באופן פיזי, אבל אתם מבינים שמצבם המנטלי הוא פחות רלוונטי, וזה לא עוזר לנו, לא היה טעם שיבואו. אני רוצה רגע לספר על התהליך שקרה כאן, ובאמת אני חוזר, סליחה שאני אומר את זה בפעם השלישית, באמת אני לא הנושא, אני לא הנושא. הנושא זה תשח ולוחמי תשח, ומה אנחנו צריכים לקחת מהדבר הזה. לפני 15 וחצי שנה נחתי, הגעתי לכאן לבית ספר שדה, באמת צחוק הגורל, הכל היה בטעות. ממש בטעות, מי שמכיר אותי יודע שמעולם לא הייתי מדריך טיולים, באישיותי זה לא עניין אותי, לא הייתי איש תשח, לא עניין אותי היסטוריה, לא הייתי מטייל, הייתי מטייל, הפארק גן עובדיה מחוץ לבית בשכונת תרנוף, אבל לא מעבר. ובאיזשהו מקרה הייתי באיזשהו תפקיד בצהל, ומפי שלי נתן לי, כדי שאני אחזיק מעמד בתפקיד, שהיה מאוד מורכב, בגלל העבודה עם האנשים שהיו איתי, אז נתנו לי יום בשבוע לצאת לקורס מדריכי טיולים, וככה השתחררתי מצהל עם קורס מדריכי טיולים, והגעתי לכאן. שאלו אותי, אתה רוצה להיות כאן מדריך טיולי? אמרתי, כן, רכז הדרכה, מדריך בוגר, וככה התחלתי כאן את העבודה. וחלק מהעבודה, שזה לא אני התחלתי, עשו את זה הרבה מאוד לפניי, מוריי ורבותיי, חלק מהעבודה המשמעותית היה שיחות עם לוחמים. למה? כדי שהדרכה תהיה יותר טובה. כלומר, מתוך אמונה שמדריך ששמע את מיכה מיכאלי מספר על מה זה שיירה לירושלים, חילוץ שיירה שנתקע בדרך לירושלים, ומי ששומע מיצחק פרידלנדר על קרבות לטרון, אז הוא מגיע לשם, וגם אם הכל כתוב כבר בספרים, אז הוא מגיע בצורה אחרת, והקבוצה מרגישה את זה. הקבוצה יודעת טוב מאוד, הייתי אומר הרבה מאוד שנים לבנות שירות ולשינשינים, הקבוצה יודעת טוב מאוד האם אתה מספר סיפור שאמרו לך בקורס הדרכה, או אתה מספר סיפור שבא ממך, שאתה מחובר אליו, ולכן היה מאוד חשוב מפגשי הלוחמים. ופה את אבוני, אני מזכיר היום, אני כל כך לא נעים לי לומר את זה, ואתם חלקכם, ובאמת יושבים פה, צריך לומר, אנשים שהגיעו מכל חלקי הארץ, מרחוק ומקרוב, ובאמת תודה גדולה שבאתם. לא רשמנו למי הלכנו. הלכנו לבקר לוחמת, לוחם, הלכנו, ישבנו, התרגשנו, הצטלמנו לפעמים, לפעמים לא, וזהו, יצאנו החוצה, זהו, עכשיו אנחנו מדריכים יותר טובים. אני יכול לומר, כן, שאלו כל הזמן, ובראיונות, בעיתונות וברדיו, כמה לוחמים פגשת? אני לא יודע, כלומר, אני מניח שהמספר הוא סביב 70, אולי קצת יותר, אבל כשהגענו להתעסק ולנסות, לתמצת את זה למשהו שאפשר להוריד לכתב או לעשות עם זה משהו, היה לנו מאוד מאוד קשה להיזכר אפילו את מי פגשנו ומה פגשנו. אז התחלנו לפגוש, כן, התחלתי לפגוש לוחמים, כמו שאמרתי, כמו שעשו לפניי. כשאחרי בערך 10 שנים של מפגשי לוחמים, מישהו, אני אפילו זוכר מי זה ואיפה היה, כן, איפה הוא אמר לי את זה, לא יכול להיות שאתה לא מקליט. למה להקליט? למה צריך להקליט? לא צריך להקליט. ואז הוצאתי מכשיר הקלטה פשוט והתחלתי להקליט, אבל באמת אני כל כך כועס על עצמי שהקלטתי לוחמים שכבר לא איתנו, סיימתי את ההקלטה ושמתי מכשיר MP3, לא אתם זוכרים כזה אצבע כזה, שמתי בארון ו... לא שחשבתי שצריך לעשות עם זה משהו, זה לא נשמע, ההקלטות לא השתמרו. ורק לפני 4 שנים, מישהי תפסה אותי ממש בשתי אוזניים, ואמרה לי, לא יכול להיות שאתה נכנס ללוחם מתשח ולא מכניס מצלמת וידאו איתך. אמרתי, למה צריך? לא, אתה צריך, וככה זה הגיע מכמה כיוונים, ואז התחלנו גם להקליט, ומאז המשכתי, כלומר, סיימתי את בית ספר שדה, הלכתי לנהל את אגף ההדרכה באשכולות, והמשכתי מדי פעם לפגוש לוחמים רק בשביל, סליחה, באמת בשבילי, בשביל להיות מדריך יותר טוב, כלומר, לא איזה רעיון ציבורי שהדבר הזה צריך לצאת החוצה. לפני בערך שנה, סליחה שאני ככה קצת מבולבל בתאריכים, אבל פנו אליי מוצא צל המאיר, ואמרו, תשמע, למה שלא תוציא את זה בתור ספר? כי אתה פוגש לוחמים, זה חייב לצאת החוצה. עכשיו, אני לא איש לכתיבה, אני יודע קצת לכתוב, אבל לא מעבר, וביקשתי, לא, אין צורך, וככה, וממש ככה, אמרו, אתה חייב, נוציא את זה בתור ספר, זה יהיה רב מחר, כולם ירצו לקנות. אמרתי, מה? ואז אמרתי, אני מוכן לנסות. ואז ישבנו לנסות להעלות את כל השמות של הלוחמים שאפשר איכשהו להכניס אותם לתוך ספר.
ומתוך 70 שמות הגענו ל-30 שאני יכול גם לספר את הסיפור שלהם, גם אני יודע מי הם היו, אני יכול, יש לי, כן, סיפור קוהרנטי להכניס לקורא. ועכשיו פונים מהוצאת צלם מאיר ואומרים, לא אדוני, ספר, אני מגלה לכם סודות של הוצאות הספרים היום, ספר שהוא לא אקדמי, חייב להיות ספר לא אב קרס. למה? כי הקהל הממוצע הישראלי, אין לו סבלנות לקרוא ספר כזה. עכשיו אני רציתי ספר כזה, המון סיפורים, סיפורי תשח, פלמח ואלכסנדרוני וגבעתי וכן. לא, לא, חייב להיות ספר מאוד מאוד דק, ואת הספר הדק הזה, אתה צריך, ספר, רק ספר דק עם קור. צריך לרדת ל-15 סיפורים. וכאן היה ממש לחתוך בבשר החי. את מי אנחנו מכניסים לתוך הספר ואת מי אנחנו מוציאים. אז כמובן שלא היה אפשר לעשות, לא היינו יכולים לעשות כפילויות. כשהבאנו את סיפורה של יוכבת בן שמואל, חובשת מהפלמח, מהגדוד החמישי, שסיפרה לנו עם דמעות בעיניים, שאלתי אותה, למה את הכי מתגעגעת? אז היא ירדה לדמעה והיא אמרה, אני מתגעגעת לסטן. ככה היא אמרה, אני מתגעגעת לסטן. אז שאלתי, בחורה מבוגרת, גר ברמת גן, איך אפשר להתגעגע לסטן? אני ש... כמה שנים שחורים מצהל, אני לא מתגעגע להם 16. למה את מתגעגעת לסטן? אז אמרה לי, אתה יודע מה זה? איך יוצא הכדור מהסטן? אתה מכניס את המחסנית, דורך את הנשק, יורה מעלה סלילים, 1-9, מתחיל להסתובב בתוך... מתחיל לספר לי תיאורים שאני בגילי המתקדם כבר לא זוכר איך, מה, איך עובד מי שזוכר את המושגים, איך המעלה סלילים של ה-M16, מה אני זוכר, איך זה עובד, אני... והיה לה מאוד חשוב, כן, עם הסטן, ככה להגיד, אבל אז יש חובשת מלוות שיירות, אבל במקביל, יש לי עוד חובשת מלוות שיירות, טוב ואופר. עכשיו, אי אפשר לספר סיפור של חובשת מלוות שיירות, גדוד החמישי, ופרק אחרי, סיפור מלוות שיירות, גדוד החמישי, פרק אחרי. אז היינו צריכים לחתוך, ויש, אני מספר לכם פה, לא להוציא החוצה, יש לוחמים ולוחמות שכועסים עליי, ממש כועסים, איך הוצאת את הסיפור שלי. אז זה ככה הנתון אחד. נתון שני, מי עוד היינו צריכים להוציא? מי שיצא סיפור לא קוהרנטי, מי שיצא סיפור לא שלם. בסוף, הקורא הישראלי אין לו סבלנות. התוכס שלו קצר, אין לו סבלנות, הוא רוצה סיפור מעניין שמתחיל ונגמר ומעגלי, ואין לו סבלנות עכשיו לקרוא סיפור שלם. ולכן, כשאין סיפור שלם, איפה הוא נולד, אין לי, או שהוא לא איתנו, או שכבר לא יכול לספר, או שחסרים נתונים, אז גם היינו צריכים להוציא. ומה שאני מרגיש, שאחד הדברים המאוד מיוחדים שיצאו בספר, אני ריינתי במשך השנים, ריינו גם אנשים עם דימנציה, שלא לגמרי היו איתנו. ואני זוכר את אחד המקרים, דמות, אני לא אספר, אבל היא נמצאת בספר. התקשרתי אל הבת ואמרתי, אני רוצה לבוא לראיין את אחד ההורים, והיא אמרה לי, אל תבוא, אין לו למה לספר. אמרתי, לא, אני רוצה לבוא, אבל אין לו מה לספר. אמרתי, אז מה? אבל היא הקימה מדינה, היא לחמו במקום הזה והזה, והם הקימו מדינה, ואני מוכן לנסוע שעתיים, שעתיים וחצי למקום שבו הדמות הזאת גרה, ואני רוצה לשבת איתה, עם אותה דמות. ונסעתי נסיעה ארוכה מאוד, אני גר במעלה מכמס, מצפון לירושלים, והיה לי מאוד מאוד חשוב לשבת, וסליחה על הביטוי, לבזבז יום שלם, כי נסיעה, לשבת שעתיים, והיא חזרה על אותו סיפור שוב ושוב ושוב ושוב, עם אותה דמות, והצלחנו לקחת את הסיפור, לדלות מקורות, לשבת בארכיונים, ולהוציא סיפור מאוד מאוד יפה, כי זה שהיא לא יכולה לספר, זה לא אומר שלנו לא כל כך, לנו כל כך חשוב לשמוע את הסיפור. אז כן הכנסנו גם דמויות שלנו לא סיפרו את הסיפור. מאוד חשוב היה לי, ופה אני גם חשוב לי לומר את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, היה לנו מאוד חשוב לדייק דיוק היסטורי. עכשיו, דיברתי פה עם כמה חברים בדרך, מה זה אומר דיוק היסטורי? שלום. כשהם ישבו אני אציג אותם. עכשיו דיוק היסטורי זה דבר מורכב. איך אפשר לייצר דיוק היסטורי? כי מישהו מספר סיפור, וחברו מספר סיפור אחר לגמרי. ופה, אני חושב שמכל העבודה על הספר, זה היה העבודה הכי קשה. כי הרי יש את המשפט
של הרבי מקוצק, שלא כל מה שכותבים צריך לפרסם, כן? לא כל מה שחושבים צריך לומר, ולא כל מה שאומרים צריך לכתוב, ולא כל מה שכותבים צריך לפרסם. אז כשאתה כותב משהו בספר, זהו, כתבת את זה, זה מופץ, ואתה תצטרך בעוד 20 שנה להסביר למה כתבת את זה, מי אמר לך שקרה כך וכך, והדיוק ההיסטורי היה מאוד קשה, לפעמים היה לי פשוט יותר להוכיח את הדיוק ההיסטורי, ולפעמים זה היה בלתי אפשרי. פעם אחת בספר, תקראו את הספר, תראו איפה, פעם אחת בספר, אז העזנו לכתוב שעל פי ההבנתי, הסיפור היה שונה. אבל השארתי את זה כמו שהוא כתב. זכינו שנמצא איתנו גם מנחם סטטיה קרמלי, ותודה תודה שבאת, אנחנו מאוד מעריכים את זה. מנחם קרמלי יצא מהבית בסוריה כילד בשנות ה-10 לחייו, הלך הליכה לילית, רגלית, ארוכה, ארצה במסע שתוכלו כמובן לקרוא בספר. וגם כשישבתי עם מנחם לשמוע את הסיפור, עם מנחם קרמלי, סיפורים הסיפור הזה חייב לראות אור. כלומר, לא יכול להיות שבעוד 40 שנה, שהדור הזה לא יהיה כאן, אנשים לא ידעו שמנחם קרמלי, שנמצא איתנו כאן, הוביל לוחמים בגליל המערבי או במורדות הקרמל, בחוף קרמל, כי מנחם קרמלי, שנמצא איתנו כאן, אז הוא היה טוב בצון, הוא היה רועה צון בקיבוץ, בבית אורן, ושם הביאו אותם, ומכיוון שהוא היה רועה צון, וכל זה מסתובב, אז הוא הכיר טוב את השטח. אז כמעט כל פעילות בחלק הראשון של לוחמת העצמאות, לפני שמנחם קרמלי התגייס, אז הוא ליווה לוחמים, ואחרי זה התגייס לפלמח הראל, היה חלק ממבצע חורב. עכשיו, את הסיפור הזה, בעוד 40-50 שנה, כשהדור הזה לא יהיה כאן, הילדים שלנו והנכדים שלנו חייבים להכיר. כי מי מכיר את הסיפור של מנחם סטטיה קרמלי, שהיה כל כך משמעותי, והיה חלק משמעותי מאוד וחשוב בהקמת מדינת ישראל? זה לא משהו שאפשר להתעלם ממנו. נמצא איתנו כאן מאחורה, יושב בצניעות, דוקטור גיל הכהן. צריך לומר שיש לו גם חלק מאוד משמעותי בספר, שזה אני אומר עוד רגע, אבל לפני שיש לו חלק משמעותי בספר, היינו איזו שותפות באיזשהו נושא מסוים, הקשר אחר לחלוטין, נושא הספורט, ויום אחד הוא אמר לי, תשמע, יש לי כל מיני לוחמים שאני מכיר, אם אתה רוצה. הוא אמר, אני מכיר לוחם בשם יוסף אשד. מי היה יוסף אשד? הוא אמר לי, יוסף אשד הוא מפלוגות הלילה מיוחדות, פלגות הלילה מיוחדות של אורט וינגייט. עכשיו, תוך כדי ריצה, אני זוכר את הרגע הזה, אני מניח שהוא לא זוכר, תוך כדי ריצה באצטדיון בירושלים, אמרתי לו, לא יכול להיות פלגות הלילה. פלגות הלילה, לוחם בפלגות הלילה היה ב-38 בגיל 20. מי שהיה ב-38 בגיל 20, מתמטיקה זה לא הצד החזק שלי, אבל קצת אני יודע, הוא אמור להיות מעל גיל 100, וגיל 100 מה אפשר לראה? דוקטור גיל הכהן התעקש איתי, לא, הוא יכול, הוא יכול, הוא יכול, ואז התחילה ההתעקשות שלי, אז אתה חייב לסדר לי פגישה, ואז כל איזה שבוע, שבועיים, אני שולח להודעה, מתי נפגשים עם יוסף אשד, מתי נפגשים עם יוסף אשד, עד שנמאס לו ממני, והוא ארגן לנו פגישה, הגענו לבית במוצא, יהודי בן 102, מטבע הדברים איזושהי דימנציה מתקדמת, או אדם מבוגר, והצלחנו להוציא קטעי סיפורים שחיברנו לסיפור שלם בעקבות דברים שהוא כתב מעבר, אבל מה שלנו היה כל כך מיוחד, ואני חושב שגיל שותף לאותם דברים, זה כל פעם שאמרנו אורט וינגייט, העיניים שלו נצצו, והוא דיבר על גדעון ואורט וינגייט, וקצת מלחמת העצמאות, ורואי, כן, לראות אדם בן 102, שלשמע שיר המפקד שלו, אורט וינגייט, הוא היה המפקד שלי, ולראות את העיניים נוצצות, יוסף אשד, שעזב אותנו לפני כשנה, שנה וקצת, בגיל 103, יוסף אשד היה גם חלק מהעלייה לחניתה, והוא הצליח לספר לנו, ככה היינו צריכים להקשיב בזהירות, אבל הצליח לספר לנו, שהיו מבקרים כל המי ומי בתנועה הציונית, היה בא לראות את העלייה לחניתה, כן, זה מרס 38, אפריל 38. אז יוסף אשד מספר שמכל האנשים שבאו לבקר, ובאו כל מי שהחשיב את עצמו בא לבקר בחניתה, עלייה לחניתה, האדם שמבחינתם היה הכי חשוב, זה אברהם הרצפלד, איש מחלקת ההתיישבות של הסוכנות היהודית, והוא סיפר, יוסף אשד, שהרצפלד היה יורד מהרכב בחניתה, נעמד מול כולם, ומתחיל, לפני שהוא מתחיל לדבר, מה הוא היה מתחיל לעשות? שורו, הביטורו, ככה היה מתחיל לשיר כולם, וכולם היו מעגלים סביב לאברהם הרצפלד, מה גדול היום הזה, היום הזה,
ומדי פעם בשיחה עם יוסף ישת, מדי פעם ככה הוא התנתק מאיתנו, ורצינו להחזיר אותו אלינו. אז התחלנו לשיר, שורה ביטו. ואיך שהוא שומע את השיר הוא התעורר, ושר איתנו את כל השיר. מגד, ולראות אדם בין 102 שלא לגמרי מבחינה קוגניטיבית איתנו, שר איתנו, שורה ביטו רו. אני אומר לכם, גם לי וגם לגיל, הייתה צמרמורת מלמעלה למטה. יש כאן מישהו שהוא אבני הבסיס, אבני היסוד של מה שאנחנו עושים כאן היום. ואת הסיפור הזה, הדור הבא לא צריך להכיר, חייב להכיר. כן, היו כאן אנשים בינינו שעשו את הדברים האלה. להוציא ספר זה הרבה מאוד כסף, ויושבים כאן באולם אנשים שתמכו, צמדה, אנשים שתמכו בספר ובזכותם הספר יצא לאור. ואני אומר את זה כי היה צריך לעשות את הדסטארט, מימון המונים. ופניתי, כן, ממש פחדתי, אנשים ירצו את הספר, לא ירצו את הספר, צריך לגייס עכשיו 100, יוציא ספר, 130 אלף שקל ועוד היד נטויה, ועשיתי את זה. ברגע שלחצתי על האנטר, ככה אני זוכר את הרגע, עברו כמה שעות, התקשרה אליי ביתו של גליל אלישיב. גליל אלישיב, איש שירות הידיעות של ההגנה, קצין מודיעין בחטיבת גבעתי, שאביה נפטר, או חמיה נפטר לצורך עניין, חמיה נפטר, גליל אלישיב, וזה היה לי מאוד משמעותי ומרגש. וכשאני חושב על גליל אלישיב, שישבתי אצלו בבית אבות, בפתח תקווה, כפר סבא, סליחה, ישבנו בבית אבות ביחד לשיחה של 3-3.5 שעות, ושלא תכנסו עליי, כל השיחה מצולמת בשתי מצלמות, בשתי זוויות שונות, כדי לא לפספס שום דבר. אדם מאוד מבוגר, סיפר את כל הסיפור, כשהוא השתחרר מהצבא, הוא הלך למוסד. ונמצא היהודי בן 93-94, וכל שניסיתי, תגיד משהו למוסד, הוא, כל מה שהוא הסכים להגיד לי, שהוא היה במצרים הרבה לפני הסכמי השלום. תגיד משהו, מה זה אומר, אני לא יכול. אם תביא לי אישור כתוב מהשירות, אז אני מוכן לספר מה זה. אז זה הוא לא הסכים לספר, אבל מלחמת העצמאות הוא הסכים לספר. ואחרי 3.5 שעות, אז נעמדנו להיפרד, אני ככה איזה חיבוק כזה, תמונה, ואז הוא אומר לי, אבל אני, תשמע, אני ממש מתנצל. מה אתה מתנצל? כבר אני ממש מתנצל, שבאת מירושלים עד לכאן, ולא היה לי כל כך מה לספר. עכשיו, אמרתי, מה זה מה לספר? אתה היית קורס מספר 2 של שירות הידיעות. אתה עשית את זה ואת זה, וקצין מודיעין חטיבת גבעתי, והיית חלק מפריצת דרך שלנו ממבצע נחשון, כי חטיבת גבעתי הובאה למבצע נחשון בירושלים. כן, חטיבת גבעתי הייתה חלק משמעותי ממבצע נחשון. אולי לא פחות מאשר חטיבות אחרות שאנחנו אוהבים להזכיר אותן. ואיך אנחנו, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה של כל כך שירות משמעותי במלחמת העצמאות? והוא אומר, אין לי מה, לא היה לי מה לספר. ואני חושב שזה היה, שאולי זה, וזה בא לידי ביטוי, אני חושב, בכל פרק מהספר. החוסר הבנה שעשינו משהו יוצא דופן, כן? אם תגבשו את יצחק פרידלנדר שנמצא כאן איתנו, כמו שסיפרנו, ותשאלו אותו, האם אתה מרגיש שעשית משהו יוצא דופן מדינת ישראל, ובזכותך אנחנו כאן, והוא לא מבין, הוא לא הבין, אני אמרתי לכם שכשישבתי בבית שלו בפתח תקווה, הוא לא הבין למה אני מתרגש, הוא לא הבין איך אני, והוא מוציא את הקרטיס, איך נקרא, את הפנקס שירות, פנקס שירות. אתם צעירים, אתם לא יודעים מה זה, אבל לפני שהיה חוגר, היה פנקס שירות, ויצחק פרידלנדר מוציא את הפנקס שירות, הבאנו את זה בספר, עם המספר אישי שלו, והוא חשוב, כן, מראה את המספר אישי, ושאלתי את יצחק, האם זה, כשאתה נוסע ללטרון, האם אתה נזכר במשהו? קורה לך משהו כשאתה עובר בשדות לטרון? אתה שכבת על יד אריק שרון, אתה נפצעת, אתה לקחת על ידי הלגיון הירדני, כן, סיפור משמעותי בלטרון. אז אמר יצחק, אני לא צריך לנסוע ללטרון, אני לא צריך לנסוע ללטרון כדי לזכור את החברים שלי. כל יום זיכרון בצפירה, עם הצפירה, אני רואה את עצמי, אני מדייק, אני רואה את עצמי, אתה רוצה לספר? אני רואה את עצמי שוכב בוואדי בלטרון, ככה אמר לי יצחק, אני מצטט, ואני לא יכול להרים את הראש, כל המחלקה מסביבי והלגיון הירדני מכה בי ללא רחם, כן? ואז הלגיון הירדני יוצא החוצה ומצליח לתפוס 7 שבועים מקרבות לטרון. אחד אם אני צריך מהשיחה שלי עם יצחק, עברו שנתיים, אבל אחד הדברים שהעיניים שלו ממש אורו, היה, הבריטים שיגעו אותנו, הם לא אמרו מתי הם יוצאים. הרי מתי הבריטים צריכים לצאת, אני מזכיר לכולנו. לבריטים קבעו מתי צריכים לצאת. האום קבע לבריטים בהחלטה 181, החלטת החלוקה, האום קבע להם מתי הם צריכים לצאת, בראשון לאוגוסט.
מה אמרו הבריטים? אנחנו נוצא מתי שאנחנו רוצים, ולכן הבריטים אנחנו נוצא ב-15 במאי. זה מאוד מבלבל, כי במקביל לזה שהתקדם יציאת הבריטים, אז הם מזרימים כוחות צבא ארצה, רק נתון לסבר את האוזן כמה זה מסובך, בחודשים האחרונים של מלחמת העצמאות, היו כאן 6 דיוויזיות בריטיות. דיוויזיה זה אוגדה, זה יותר מ-10,000 חיילים. לא, בכל ה-30 שנה של הבריטים לא היה כמות כזאת של חיילים בריטים, והבריטים, אז מאוד בלבל את היישוב, את הנהגת היישוב, וכשהם פינו מקום, הם לא אמרו שום דבר, הם פשוט קמו ויצאו. זה נכון שמאמפי מקומי בריטי, אם הוא היה פרו ערבי, כמו רובם, סליחה, אז הוא דאג להעביר את המידע לצד הערבי, ואם הוא היה במקרה פרו יהודי, כמו המקרה כזה ברוב היהודי, במקרים נוספים, אז הוא דאג לומר את ה... להגיד שהבריטים יוצאים. אז יצחק וחבריו מגדוד 32 של חטיבת אלכסנדרוני, גדוד 32 של חטיבת אלכסנדרוני, נמצאים מעבר לגדר, והם מחכים לרגע שבו הבריטים יצאו. ויצחק מספר לי, אתה רוצה לספר? אתה לספר? מה קרה כשקפה? אז יצחק מספר שברגע שהשיירה הבריטית יוצאת החוצה, ברגע שהשיירה הבריטית יוצאת, הם כולם קופצים על הגדרות כדי לתפוס את המחנה הבריטי. אנחנו לא בטוחים מה בדיוק המחנה הבריטי שעליו מדובר, אבל זה לא משנה, יש פה מחנה בריטי, אולי סרפן, אולי משהו אחר, לא משנה, קופצים לתוך המחנה הבריטי ומנסים לתפוס את הדברים. ואז יצחק מספר, והעיניים שלו נוצצות, ואומר יצחק, ואני הרגשתי, יצחק הוא יוצא הונגריה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ממש הרגשתי את זה. ומאז אומר יצחק, 3 פעמים ביום אני אומר, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, מה אני נזכר כשאני אומר לפני עמודים, נכון, בתפילה? אני רואה את עצמי, כן, הפסוק הזה בדיוק, זה ככה כפול וככה אמרנו וככה אומר את זה כל יום. כן, אז אני אומר ותחזן העינינו. כן, זה באמת, זה ממש פשוט מאוד, אתה זה מה שאנחנו אומרים על היום הזה. כן, אני רואה את עצמי, קופץ מעל הגדר. מעל הגדר, והפגריטים יוצאים, אנחנו נכנסים דרך הגדר, והנה אנחנו אומרים שבתחזן העינינו משובך בציון. כן. יפה. מרגש מאוד. אני אספר עוד שניים, מה הזמן שהאביעד? אני אספר עוד שניים, תעזור לי, כי זה שפונשים צריכים להגיע לשדה אליהו ולכל מקומות אחרים, אז מפקד הפלוגה, אריאל פילבר, ברוך הבא. אני אספר רגע על מנחם זעירה קטוני. אני אספר כי אני חושב שהוא מאפיין סיפור משמעותי. מנחם זעירה קטוני רצה להגיע לכאן הערב, אבל הוא גר בקיבוץ חמדיה, הוא לא יכל לבוא, זאת אומרת, מה זה לא יכל לזה, מורכב. קטוני, כשהתקשרתי אליו, מישהו אמר, אתה חייב לראיין אותו, הוא איש הפליאם, פלוגות הים של הפלמח, כשהתקשרתי, אם אפשר להביא אותו, אם אני יכול לבוא לראיין אותו, אז הוא אמר ישר לא. למה לא? הוא אמר ככה, אין לי מה לספר, ולא הייתי גיבור. עכשיו, אני בחושים הלא כל כך חדים, אבל קצת פיתחתי, כשלוחם מתשח אומר, אין מה לבוא, אין לי מה לספר, לא הייתי גיבור, אז כדאי ככה לדאוג להגיע אליו. והגעתי לקיבוץ חמדיה, הוא מקבל אותי, והוא חוזר שוב שוב למשפט, אין לי מה לספר, לא הייתי גיבור. ואז הוא מתחיל לספר, הוא איתנו היום, בן 92, הוא מספר על זה, 93, סליחה, הוא מספר על זה שהוא היה בהפועל, בימייה של הפועל, וסיים כיתה י' ולא היה כיתה י' ב', זה בית ספר מקצועי, אז עכשיו מתגייסים לפלמח, ובגלל שהוא היה בימייה, הוא ידע על הפילוניות, יפה להדיל סירות, אז שלחו אותו כבר לפלים, לפלוגות הים, והוא מספר על איך זה קורס, ואיך לומדים לשוט ליה, איך לומדים לשוט, ואיך לומדים להפיל סירות. אני אומר את זה בגלל שבשלב מסוים, קטוני מספר על אוניית מעפילים, שהוא שותף להביא אותה. והוא מספר מין סיפור כזה, ישבנו בנווה ים, ולפתע, כשאנחנו יושבים בנווה ים, הגיע איש המוסד לעלייה ב' ואמר לכולם, לעלות לאוטובוסים. אז רצנו לאוטובוס, כי כנראה יש הורדה, לא אמרו לנו איפה יש הורדה, ומספר קטוני, והאוטובוס נוסע דרומה, נוסע, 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 הגענו לחולות. ואני מקשיב, בהקלטה, הוא לא הרשה לי לצלם, והגענו לחולות,
ולפתע אנחנו רואים צללית ענקית, צללית ענקית של אונייה מתקדמת ונעצרת, לא יכולה להתקדם. ים סוער, חורף, מרץ, קור אימים, ואז עכשיו צריך להתחיל להביא את המעפילים. ואז קטוני מספר שאין ברירה. מה עושים? קופצים למים, למים הקפואים של מרץ, כן? קופצים לים, קופצים לים, מתחילים למתוח חבל בשחייה עד לאונייה, ומתחילים להוריד מעפיל אחרי מעפיל. עכשיו, מעפילים לא ידעו לשחות. אז מה שסיפר קטוני זה, קשרו להם בקבוקים על הגב, קנקלים, בתקווה שזה יהיה המצוף, ומנחם זוכר את הראשונה שירדה מהאונייה, הוא מספר בחורה, כן, רזה מאוד, כך הוא מספר, לבושה בסמלה ירוקה, אמרתי לו, אבל היה לילה, אבל זה מה שהוא זוכר, לובש בסמלה ירוקה, יורדת למטה, קופצת למים, נאחזת בחבל, ואז מתחילים עם החבל להתקדם, כמובן שלא כולם יכלו לאחז בחבל, אז היה צריך לעזור. אז אמרתי, אתה זוכר איך קוראים לאונייה? אומר, כן, כן, קוראים לה שייפטה לוז'ינסקי. עכשיו, אנחנו מכירים את הסיפורים, שייפטה לוז'ינסקי, שושנה, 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 בנות מזכרת בתיה, ככה, שאני מכבדות אותנו כאן בנוכחותם, מקרות את הסיפור, שושנה, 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 אמרתי לו, אתה הבאת את האונייה שייפטה לוז'ינסקי. אמרתי לו, למה לא כתוב לך על הדלת? זעירה, מנחם, אני הבאתי את אוניית המעפילים, שייפטה לוז'ינסקי. אז קטוני אומר, אבל לא עשיתי שום דבר. ואז הוא ממשיך לספר סיפור, וזה הסיפור שאנחנו מכירים, עם כל הפרטים נכונים. הוא סיפר שאחרי 5 שעות, בתוך המים, בלילה של מרץ, אחרי 5 שעות במים, הוא מרגיש שהוא רועד מקור, ממש רועד מקור, אז הוא החליט לצאת החוצה, קצת להתחמם, אז הוא יצא החוצה, תפס אותו איש הפלים, ואמר לו, אתה במכת קור. והוא הושיב את, בכוח, את קטוני. קטוני, כי הוא היה, כי הבנתם למה מנחם, למה בפלמח, בפלים קראו לו קטוני? כי זעירה, זה כמובן קטן, קטוני, וגם נמוך קומה משמעותית, קטוני, ומכניסים אותו לתוך איזשהו שטיח שהיה, איזו מחצלת, ומתחילים לגלגל אותו בכוח בתוך המחצלת, והוא אומר עד שהוא יתחמם, ככל הנראה מצילים את חייו, ואז ככה השיחה ממשיכה, תוך כדי הוא כל הזמן אומר, לא הייתי גיבור, לא הייתי גיבור, ואז הוא עבר, כן, בגלל שהוא היה בפליים, אז הוא עבר לגדוד הרביעי, והיה חלק מפריצת הדרך לירושלים, והוא מספר את הסיפור, הוא מגיע לסוף, ואז אמרתי, אבל מנחם, תגיד לי בשורה אחת, מה מחזיק אותך הרבה שנים אחרי, מה מחזיק אותך, משמח אותך, אתה מרגיש שזה התרומה שלך למדינת ישראל, והוא אומר, מנחם, ובעיניו זלגו דמעות, באמת דמעות, וגם שלי אגב, הוא אומר, אני מנחם קטוני זעירה, חתום על 2 אוניות מעפילים לארץ ישראל, וככה הוא אומר את זה. ואתה שומע דבר כזה, ואני חושב שהנכדים שלי צריכים להכיר את הסיפור. אני חתום, שכשעומד פה מישהו בגיל 93 ואומר, אני חתום על אוניית מעפילים לארץ ישראל, חוץ מזה שאנחנו כאן הנוכחים צריכים להכיר את הסיפור, גם הדורות הבאים צריכים להכיר את הסיפור. כלומר, הספר, סירה של מר, זה זעיר אנפין, זה משהו, 17 סיפורים של יצחק פרידלנדר ושל פרופסור מיכה מיכאלי ושל מנחם סטטיה קרמלי, אבל זה משהו מהסיפורים שחייב להישאר מסיפורים עלומים. צריך לומר, לא, סליחה שאני בוטה, לא נשארו הרבה לוחמים מתשח, ולא נשארו הרבה שיכולים לספר, אז לנסות לקחת את הסיפור ולעשות איתו משהו. אני אעשה אולי עוד סיפור אחד או שניים ולנסות ככה לעבור לסיכום. אני אספר על יצחק רוט, כי הוא באמת סיפור חשוב לי. יצחק רוט, שורד שואה מהונגריה, אושוויץ, איבד כמעט את כל משפחתו, עלה ארצה, נתפס על ידי הבריטים, נשלח לקפריסין, ברח מקפריסין, היו בריחות מקפריסין, הצליח לברוח מקפריסין, הגיע ארצה, וכך הוא מספר את הסיפור. אבל הסיפור של יצחק רוט הוא בשבילנו כאן כבית ספר שדה מאוד מאוד משמעותי. לפני אילו שנים, אני יודע, 9, 10, משהו כזה, הייתה כאן בת שירות לאומי, סתיו שץ, וכל פעם שהיינו מדריכים אותה, כן, מסביב לסן סימון, וקרבות סן סימון, קרבות ירושלים, תמיד אמרה, סבא שלי היה בפלמח, בגדוד הרביעי, וכל פעם אמרתי, מתארגני פגישה, והיה איזה צוות שכן הלך לפגוש, אני לא זכיתי, ואז הייתה עוד בת שירות לאומי, גם היא נכדה אחיות, גם נכדה של יצחק רוט, ספיר שץ, גם היא הייתה 2 שנים בצוות שדה, הייתה מדריכה נהדרת, סיפרה את סיפור מורשת קרב, והיא גם אמרה פעם שהיינו נפגשים בהדרכות, סבא שלי שורד שואה, והיה בגדוד הרביעי בסן סימון, איש גחל, גיוס חוץ לארץ, אנחנו לא שמים לב לזה, וכתבתי את זה בספר, כמה שהשם גחל, גיוס חוץ לארץ, זה שם מגעיל ומכובס, שראוי לו להיעלם מהעולם, מכבד אותנו בנוכחותו,
חבר כנסת עמיחי שיקלי, ועמיחי, אני אומר לך, יכול להיות ששב לך במסדרונות ותחליפו את השם הזה שנקרא גחל. למה להחליף את השם? כי מה זה גחל? תראו, זה יופי, יש מחל ויש גחל. אז זה פסטורלי, מחל וגחל. מחל זה ראשי תיבות של מתנדבי חוץ לארץ. כ-3,000 אנשים שהגיעו, רובם היו אנשי מקצוע, טכנאי מטוסים, טכנאי אוניות, חלקם לוחמים, מפקדים, שבאו לתת כאן כתף, זה מאוד יפה ופסטורלי. אז איזה יופי, יש מחל ויש גחל. רבותיי, מה זה גחל? גחל זה שם מגעיל ומחובס לאנשים שהגיעו מהאונייה, חסרי קול, עם, במקרה הטוב, תמונה של אמא בכיס, ואמרו להם, קחו נשק וצאו לקרב. כן, איך כתב אלתרמן? מסיפון אונייה מתנודנדת, הוא ירד לרציף הנמל, וחיכתה לשם המולדת בדמות אוטו צבאי וסמל, קח את הנשק וצא לקרב. אז איך צריך לקרוא לזה? אני לא יודע איזה ועדה אחראית על זה, עמיחי, אבל צריך לקרוא לזה משהו כזה. תארגן את זה, הצעת חוק ראשונה, הצעת חוק ראשונה, להחליף את השם גחל. זה צריך לקרוא לזה, צריך לקרוא לזה, העולים החדשים שהגיעו חסרי קול, נמצוא זה ראשי תיבות, לא יודע. העולים החדשים שהגיעו חסרי קול ונפלו בקרב. משהו כזה, לא יודע מה, צריך למצוא איזה משהו כזה. אז ספיר שעת סיימה את שירותה, וסתיו שעת סיימה את שירותה, ואמרתי שאחד הצוותים כן הגיע, אני לא זכיתי, ואני מדי פעם שולח להם הודעות, מתי אתם מגיעים פגישה עם סבא? אמרתי להם, סליחה שאני בוטה, אבל סבא לא יהיה איתנו עוד הרבה מאוד שנים, כלומר, בסוף 120 לא עוברים, נגמר 120, ואז אחת אמרה לי, אתה יודע מה, אתה כל כך מיודע? יאללה, פגישה עם, נארגן לך פגישה. וכמובן ששתי אחיות באו, ונסענו לבית איזשהו בית אבות, משהו כזה, בבני ברק, הגענו בפגישה, והוא לא כך זכר, עברו הרבה מאוד שנים, הוא היה בריא לחלוטין, צלול לחלוטין, וסיפר לנו סיפור שמבחינתנו רק את, מה הוא ידע לומר על סן סימון? אני לחמתי בסן סימון. ובשבילי זה מספיק, מה צריך יותר מזה? איש גחל, גיוס חוץ לארץ, שאומר את המילים האלה, אני לחמתי בסן סימון, למה? מה? עכשיו אני עשיתי בספר, הוספתי מסביב, מה הסיפור שלו, איך הוא הביא מסביב, כן, מה הדברים שהוא לא ידע לספר, איזה אוניית מעפילים הוא הגיע, הוא היה, יצחק רוט היה בכפר הרועה, שמו אותם, הם הגיעו מכפריסין, שמו אותם באיזה אוהל ליד כפר הרועה, ואז אמרו להם, עכשיו כולכם הולכים עכשיו לפלמ"ח. ואז הוא סיפר שהגיע איזה רב עם זקן, הרב משה צבינריה, נתן לכל אחד ספר תהילים, ואמרנו, אתם עכשיו הולכים לשחרר את ירושלים, וזה ככה, ובשבילנו, בשבילי, אני חושב בשביל הדורות הבאים, הסיפור הזה כל כך חשוב, וכששלושה חודשים אחרי שזכיתי לראיין את יצחק רוט, הוא בלילה עבר לעולם שכולו טוב, אז אני חושב שאין דבר, בשבילי, לא חושב שיש פה משהו מעבר, אין דבר, מבחינתי כל כך סגירת מעגל של הרגע הזה שצריך לפגוש את הדור הזה לפני שהוא זה, ואני אנסה לומר שבגבעת שאול, חי בחור בן 101 בשם חיים דניאלי. מה הוא היה? הוא היה מ"פ בהגנה, זה מה שאמרו לי, מ"פ בהגנה, לך. והגעתי לב הביתה, ומתברר שהוא לא היה מ"פ בהגנה. הוא היה בפלמ"ח, ב-41, מה שענת סיפרה, מהראשונים שלה. היום אין הרבה אנשים שהם הראשונים של הפלמ"ח. זה בודדים, ממש. הוא היה מהראשונים של הפלמ"ח, ב-41, כשהם היו צריכים ללחם נגד הגרמנים. הוא היה במחלקה ליד, מביא להרחיב...
הממפה שחתום על הצלת מקור חיים. אתה מפקד מקור חיים. ולאורך השנים, הרבה מאוד דמויות חשובות, בלי לזלזל, דמויות מאוד מאוד חשובות, עשו עבודה בשימור מורשת תש"ח על מקור חיים. אבל אתה המפקד, למה לא עמדת וצעקת, אני המפקד של מקור חיים, למה אתה לא עומד מעל כל במה, ואומר, אתה, הוא היה קבלן בירושלים, בנה את ירושלים, אתה הצלת מקור חיים, אומר זה. חלקם איתנו, חלקם לא איתנו, כאן בחדר, ואני מאוד מקווה שאני לא אשכח אף אחד, ואם כן, אז לא לחוס עליי. אז נתחיל בתודה גדולה כמובן ללוחמים שפתחו לי את ביתם, והיה להם סבלנות לשמוע את כל השאלות, צריך לומר, לפעמים מעצבנות. מה הרגשת כששמעת על הקמת המדינה? אז ישפר פרופסור מיכה מיכאלי, שמענו על הקמת המדינה, ואמרו, מספיק, מספיק, חברו את הרדיו, לא חשוב, תנו לישון, תנו לישון, אף כן לא היה ברור. ואיך הרגשתם בליל כ"ט בנובמבר? וכן, איזה עוד שאלות היינו שואלים, אנחנו שואלים, האם הרגשתם שאתם חלק מהקמת המדינה? והתשובה כמובן היא לא ממש, כלומר, מה שצריך. אז 17 לוחמים, שמתוכם 6 כבר לא איתנו, אז, אבל, ומכבדים אותנו כאן בחדר, מנחם קרמלי, שאנחנו כל כך שמחים שהצלחת להגיע, ופרופסור מיכה מיכאלי, ויצחק פרינדלנדר, שבאמת אתם הגיבורים של הספר. באמת שפחדתי, באמת פחדתי ממנחם. איך הוא יגיב לזה שאני כותב את הספר? אתה לוקח, ישבת בסלון של מישהו, ופתאום אתה מוציא מזה ספר, כלומר, יש... אז לחלק מהלוחמים התקשרתי לספר, לחלק לא העזתי להתקשר, ואמרתי, אני אתקשר אחרי, או יבוא ויתן לכם את הספר. אז אני רוצה, אביעד, בוא בבקשה, בשם בית ספר שדה, והאמת היא, לא רק בשם בית ספר שדה, ובשם רמות שפירה, שאנחנו זוכים שזה בסוף המערכים, אני רוצה שבשם כולנו נעניק ספר לשלושת הלוחמים שכאן. הם לא צריכים את הספר, בסדר? הם לא צריכים את הספר, אבל זה הדרך שלנו להראות שאנחנו כל כך מודים לכם על מה שעשיתם להקמת מדינת ישראל. ואנחנו, הסיפור שלכם כתוב בספר, וגם בעוד 40-50 שנה, שחלקכם לא תהיו כאן, אנחנו נמשיך בצורה משמעותית לספר את הסיפור. אז עמיחי, בוא תצטרף אלינו, חבר כנסת. רבותיי, מתי ראיתם חבר כנסת שיכול לתת ככה נאום תוכן משמעותי על יגאל אלון? ואני לא מבין בפוליטיקה, אני מבין בפוליטיקה במתחים בין אחדות העבודה, מפאי מפאם, אבל ואולי קצת רפי. אבל פוליטיקה היום אני לא מבין, אז אני לא יודע אם אני אומר דבר נכון,
אבל אם מישהו יכול לתת לך להיות שר החינוך, אנחנו נשמח. אני לא יודע אם זה רלוונטי, לא יודע איזה מקום אתה או משהו כזה, אבל אני מניח שזה יכול לעבוד. אם מישהו צריך המלצות שידבר איתי, אז כן, אז אביעד, למי אתה רוצה לתת? למנחם כרמלי. מנחם כרמלי, מיכה מיכאלי, יצחק פרידלנדר, נזמין את כולם ביחד. כן, כן. אז בואו, תלכו אליהם. נחתן למנחם כרמלי, מנחם כרמלי, כמו שאמרתי, ילד בן 13, שעלה ארצה, עזב את אבא, הוא בא לעשות ציונות, כן, אנחנו מודים לך באמת על כל מה שעשית, והצניעות שלך לא תעזור. הצניעות לא תעזור, אנחנו כולנו מעריכים מאוד מאוד את מה שעשית, והרבה שנים של בריאות ונחת מהילדים. יש דברים שאני לא יכול לספר עליך על הילדים וככה, ואתה יודע למה אני מתכוון, הילדים מאוד מוצלחים, יחידות מאוד מובחרות, שגם את זה אי אפשר לומר, ותודה גדולה שבאת ושפתחת. פרופסור מיכה מיכאלי, שכמו שאמרתי, זה שאתם לא יודעים מה השם, אתם לא בסדר. כן, אתם לא בסדר שאתם לא מכירים את השם, כי אם הייתם בבנק ישראל בתפקיד בכיר, הייתם צריכים להכיר את השם או בעולם. אז תודה למיכה מיכאלי על מה שעשית בשבילנו, אנחנו מאוד מעריכים את זה, ולעוד הרבה שנים הילדים שלנו והנכדים שלנו יספרו את הסיפור שלך. ואתה לא רק היית פלמחניק, אתה עדיין פלמחניק, אנחנו נספר את הסיפור. ותודה גדולה גם שבאת, יצחק פרידלנדר, הצוות של אריק שרון ונטרון. ליצחק פרידלנדר היה מאוד חשוב לא לומר שום דבר רע על המפקדים שלו, וכשהוא אמר משהו אז הוא היה לו חשוב שלא לא נצטט החוצה. וגם לך יצחק, תודה גדולה שבאת, תודה על מה שעשית. אז זה התודה הראשונה. הם גיבורי הערב, באמת שהם גיבורי, הם הנושא, וזה ששלושתם לא רצו לעמוד ולדבר, נכבד את זה וניסיתי לעשות את זה בשבילם, או עבורם, או בשבילנו, סליחה. עוד כמה תודות שאני חייב. מאחורה נמצא בשקט ובצניעות, זה דוקטור גילה כהן, אפשר לומר עליו הרבה מאוד דברים, אבל הוא במשך הרבה מאוד שנים אוסף סמלים ממלחמת העצמאות, וחוקר את הסמלים כדי להבין מה הסיפור מאחוריהם. הוא קורא לעצמו או למפעל הזה היסטוריה בסמלים, והוא אמר לי, אביחי, לכל פרק בספר, לכל לוחם, אם זה מיכה מיכאל, יצחק פרידלנדר, תן לי, תגיד לי מה היחידה, ואני אמצא את הסיכה המקורית שהייתה בתש"ח. וואו. ותראו זה יופי, בספר, לכל לוחם, את הסיכה המקורית, שחלק מהלוחמים אפילו לא יודעים שזה הסיכה שלהם. אמר, מאיפה הם יודעים שזה היה הסיכה שלהם בתש"ח? אז תודה גיל על העבודה הקשה והמשמעותית שעשית. ללא בקשת שום תמורה. מעבר לזה של להיות חלק מדור שעות ארוכות וככה, תודה גדולה באמת לבית ספר שדה שער הגיא. וכשאנו בבית ספר שדה שער הגיא, זה מפעל מאוד גדול, זה מוריי ורבותיי שהיו צריכים, שרצו להיות כאן ולא יכלו להיות, והם היו צריכים להיות נועמים חשובים בכנס. אני אזכיר את אביעד, שלאחרונה הפך להיות המנהל בית ספר שדה, וזה כיף לראות איך שהבחור הקטן הזה הולך וגדל לנו והופך באמת לדמות משמעותית. אבל כשאני אומר בית ספר שדה זה גם הרבה מאוד דורות, אז אני רוצה להזכיר כאן את מוריה עזרא רוזנר, נכון? נכון? כן? שנמצאת כאן מאחורינו, והייתה מנהלת בית ספר שדה כשאני הייתי בכל מיני תפקידים, ויש לה חלק משמעותי מהדבר הזה שנקרא בית ספר שדה ומהפרויקט הזה. נמצאת כאן יהודית בדש, שהייתה רכזת הדרכה ומנהלת הכשרות באשכולות, והיום עושה דברים נהדרים באגפים כלשהם במשרד החינוך. תודה גדולה כמובן לעמיחי שיקלי, שחבר כנסת בתחילת דרכו יש לו מה לעשות, ותראו כמה זה מרגש, כמה זה חשוב לעמיחי. הוא דרך כלל חבר כנסת, סליחה שאני אומר, מזמינים אותו לערב, אז מה הוא בא? הוא בא, מדבר את הדברי ברכה והולך. לעמיחי היה חשוב לא לדבר דברי ברכה. אני בא לדבר, אני אמרת לו יגאל אלון, אז הוא דיבר על יגאל אלון, והוא נשאר כאן כל הכנס, ותודה גדולה שהיית חלק משמעותי. גם עבורי, משהו משמעותי, היה מאוד חשוב לנו להכניס את הפרק שלו, הוא כתב הקדמה לספר, ואני כל כך שמח שככה יצא, ואשרינו שיש לנו חברי כנסת כאלה.
מתייחס עליי, אבל אתה יודע, אבל אתה יודע גדולה גם לאשתי שסובלת את כל השטויות שלי. להיעלם בשעות לא שעות, והיא יודעת כמה הספר הזה היה חשוב. ואני מסכם בזה שבאמת אני לא הנושא. הנושא הוא דור תשח, והנושא הוא שהילדים שלנו והצאצאים שלנו, ואנחנו, סליחה, אנחנו, הילדים שלנו והצאצאים שלנו, חייבים לדעת מי היה מנחם קרמלי, וחייבים לדעת מי היה מיכה מיכאלי, וחייבים לדעת מי היה יצחק פרינלדר. ובאמירה שאתם תראו אותה כל הזמן בספר, מה אתה רוצה? מה בסך הכל עשיתי? או שלחו אותי לאן שהלכתי, עשיתי את מה שהייתי צריך. בסדר? עשיתי את מה שהייתי צריך, ואולי זו הכותרת של כל הדבר הזה. עשיתי את מה שצריך. יש לנו בספר אנשי הגנה, אנשי פלמ"ח. היה לה מיכאי ולי. מאוד חשוב להכניס גם איש אצל, מאיר סודרי, שצבא בריאותי לא אפשר לו לבוא. אבל אני אסיים אולי בסיפור אחד עם מאיר סודרי. הוא ככה, שיחה שמדי פעם הוא חזר אליי ונעלם וחזר ונעלם, ולא עזבתי אותו בשאלות. ואז לקראת הסוף אמרתי לו, מאיר, מה, איך נסיים? אמרתי לו, אפשר לשיר ביחד? אמר לי, כן. אמרתי לו, מה אתה רוצה לשיר? אמר לי, לא יודע, והוא כזה חזר להיעלם לי. אמרתי לו, בוא נשיר שתי גדות לירדן. ואז הוא ככה התעורר. הוא אמר, קדימה, איש אצל. ואז התחלנו לשיר שתי גדות לירדן, זו שלנו. וכן, בשניות הלכי שלו נהייתה רטובה מדמעות, וישבנו ביחד בסלון שלו בפתח תקווה, ושרנו שוב ושוב שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, ואת הסיפור הזה אנחנו צריכים לספר הלאה. תודה גדולה לכל מי שבא מרחוק ומקרוב. זהו, שלא נשכח. רגע לפני סיום, אז הוא אמר אמנם לא להגיד לו תודה, אבל אני חושב שזה מה שבעצם אביחי עשה כל הזמן, הוא בא והוא הקליט ותיעד את הדברים, וזה כן חשוב להוקיר תודה לאברהם אש על הצילום, כי זה לא מיועד רק בשבילנו, אנחנו היינו כאן, אנחנו שמענו את הדברים. אמרתי, לא שמענו. בכל מקרה, זה לא בשבילנו, אנחנו היינו כאן, זה באמת יעלה. רגע, כדאי להגיד את השם אברהם, שאנשים יפתחו בפייסבוק וביוטיוב ויעקבו אחריו, כי החומרים שהוא מעלה הם חומרים ייחודיים איכותיים, אז כדאי להגיד את זה. יפה, אז אברהם אש כבר נאמר, בסדר? בכל מקרה, אז תודה רבה גדולה, וחלק מהבטחתי לאברהם, בשנת אבל, אז אנחנו נתפלל תפילת ערבית בחוץ, כדי שגם יהיה מעניין. תודה רבה רבה לכולם, תודה לענת גם, להתראות, ערב טוב, נסיעה טובה.